דיברנו בסרטונים קודמים כיצד מזהים מה מעניין את בני השיח שלנו ברמה הבין-אישית, אחד על אחד. בסרטון הזה נתמקד יותר ברמת החברה. אחת הדרכים לקדם את מעורבות הציבור במדע היא לשים זרקור על הצורך והעניין שלהם. כלומר, להתחיל בשאלה, מה מעניין את הציבור? אבל מה זה עניין? אומרים שאדם מתעניין בפעילות מסוימת כמו כדורגל, שחמט וכדומה, אם האדם מעורב בזה מרצונו באופן התנדבותי, בשעות הפנאי שלו, חושב על זה, מתעדף את הפעילות ושואף לחזור ולעסוק בה שוב ושוב. זה עניין. לפי הגדרתן של אן רנינגר וסוזן היידי, חוקרות בתחום החינוך, עניין תמיד מתייחס לתוכן, חפץ או אירוע ספציפי ומוגדר. אבל בדומה לאור שמתפקד בו זמנית כגל וכחלקיק, כך גם עניין הוא מצב דואלי, הוא גם מצב פסיכולוגי וגם גורם מוטיבציוני, או שהוא תוצר של אינטראקציה בין המאפיינים של האדם למאפיינים של הסביבה שלו. כמצב פסיכולוגי, עניין טבוע בתגובה הפיזיולוגית-נוירולוגית של האדם למגוון דברים, כולל אנשים אחרים, חפצים ומשימות. המצב הפסיכולוגי מתייחס לזמן העיסוק בתוכן מסוים ומאופיין בעלייה בתשומת הלב, במאמצים ובריכוז. השפעה זו מתרחשת בזמן המעורבות של האדם בגורם העניין. כמשתנה מוטיבציוני, הכוונה למוטיבציה פנימית, לא חיצונית, צריך להבחין בין עניין נסיבתי, שהוא עניין שמתעורר כתגובה לאירוע. נגיד קראתם במקרה שיש מטר מטאוריטים, אז פתאום מעניין אתכם לגלות וללמוד על הנושא בגלל הכתבה. עניין כזה מאופיין בתשומת לב לתוכן ספציפי, לטווח קצר או לתקופה קצרה. עניין אישי מוגדר כנטייה לעסוק שוב ושוב בתוכן מסוים, וזה שלב מתקדם יותר בהתפתחות של עניין לטווח ארוך. העניין הנסיבתי והעניין האישי יכולים לשכון יחד כשאנשים נחשפים לתוכן מסוים. יש שמגדירים זאת כעניין נושאי, topic interest. דוגמה לכך היא כשמדברים על נושא כמו מסע בחלל, ואנשים רוצים לדעת על זה עוד בנקודת זמן. זה העניין הנסיבתי. אבל כבר יש להם עניין מפותח במסע בחלל. לפני שנמשיך, אני רוצה להפריך כמה תפיסות שגויות לגבי עניין. דבר ראשון, עניין הוא לא סטטי. הוא יכול להשתנות, להתפתח וגם להיעלם. דברים שעניינו אותנו בעבר לאו דווקא מעניינים אותנו היום, ולהפך. יש לנו נושאי עניין חדשים שנחשפנו עליהם או פיתחנו. עניין הוא לא תכונה מולדת, היא לא טבועה באופי האדם. ואם יש לנו עניין, אנחנו לא צריכים עידוד נוסף, אבל מוכר לנו מניסיוננו שבהחלט אפשר לאבד את העניין שלנו. אז אחרי שהגדרנו עניין והבנו שאי אפשר להניח שאם הוא קיים הוא גם יישאר, בואו נראה איך אנחנו יכולים לדעת מה מעניין את הציבור שלנו. יש ברשותנו כמה כלים לזיהוי עניין. נתחיל מהבסיס, לשאול, לדבר ולהקשיב לאנשים. אבל יש לנו כלים יותר מחקריים, קבוצות מיקוד, שאלונים, סקר ויקי, שאלות נפוצות ועוד. אני הולכת להציג לכם 5 כלים לזיהוי עניין. כלי מספר 1, קבוצות מיקוד. קבוצת מיקוד היא דרך מרוכזת ונקודתית לשאול את הקהל מה דעתו. בקבוצות מיקוד חשוב לזהות את קבוצת העניין שלנו. מי הקהל שאת דעתו אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לעודד את המשתתפים לדון בנושאים ספציפיים, אבל לעשות את זה בצורה שאנחנו נזהרים לא להוביל את המשתתפים לאמירה או מסקנה מסוימת. לכן כל ההנחיות שלנו צריכות להיות ניטרליות. המטרה שלנו היא לאסוף תשובות, הצעות, שאלות וביקורות על הנושא בו אנו דנים. את כל המידע שצברנו אנחנו מנתחים, וכך אנחנו מבינים מה דעתה של קבוצת המיקוד שלנו. הכלי השני הוא תצפיות. אנחנו יכולים לעשות תצפיות על אנשים. למשל, לראות במוזיאון המדע איפה הם נעצרים, איפה הם נשארים יותר זמן, מה המסלול שהם הלכו בו. עוד אופציה היא לבחון מוצגים ולזהות לדוגמה איזו ידית במוזיאון מתבלה במהירות, ומכך להסיק על כמות השימוש בה. הכלי השלישי הוא שאלונים. The relevance of science education זה דוגמה לשאלון עם שאלות סגורות שמציג לתלמידי בית ספר את השאלה על מה אתם רוצים ללמוד. השאלון מנסה לבחון ולגלות מהם הנושאים המדעיים שמעניינים את ילדי בית הספר.
במידה ואנחנו לא רוצים להשתמש בשאלות סגורות, ניתן לבקש מהתלמידים לכתוב את השאלות עליהן הם רוצים תשובות ולציין מדוע הנושא מעניין אותם. הכלי הרביעי הוא סקר ויקי. סקר ויקי הוא כלי אינטרנטי שבו מוצגים בכל שלב שתי אופציות ועלינו לבחור באופציה שמעניינת יותר עבורנו. לדוגמה, בעלי חיים או חלל. מה מעניין יותר? לאחר כל בחירה יעלו שוב ושוב שתי אופציות, ביניהן צריך המשתמש לבחור. בסוף הסקר נקבל דירוג המרכז את המידע של כל המשתמשים, ובו המסקנה מה יותר או פחות מעניין. בנוסף, יכולים הנשאלים להוסיף אופציות ורעיונות למאגר, והם יתווספו לרשימת ההיגדים והבחירות של הסקר, ויוצגו לבאים בתור. מאחורי הקלעים, אנחנו רואים אילו מבין כל האופציות קיבלה הכי הרבה הצבעות, ומכך נוכל להסיק מה מבין האופציות הכי מעניין את הציבור. הכלי החמישי הוא מבט על שאלות נפוצות. ישנן שאלות החוזרות על עצמן מאז ומעולם. שאלות שתמיד ולנצח עניינו ויעניינו אותנו. נגיד, האם יש חיים בכוכבים אחרים? שאלות ותשובות לשאלות אלו ניתן למצוא באתרים שונים ומשונים החל מגוגל ועד ארוחת השישי של משפחתכם. בעזרת השאלות החוזרות ניתן לזהות נושאים בעלי עניין רחב שתמיד מעניינים את הציבור. אז מה מעניין אתכם?